בואנה, איזה ירידות. יש מצב שאתה עושה לי וידאו פה? איזה וידאו? הנה, אני עכשיו בווידאו. אז יאללה, תסתכל עליי. אני מסתכל עליך, רגע. תסתכל לך ליד הרכבה למטה. אני יכול לעשות לך גם. יאללה, תרד, מפה אני אצלם אותך. כן, כן, ברור, זה מה שאני רוצה. אתה עכשיו בפוקוס. זה נקרא ססלונג. אתה איתי? יאללה, עד למטה תעצור לי ברביעי, בחמישי. למטה תעצור, איפה שהבית. איפה שהבית. כן? סע, אני מצלם אותך מפה. וואי וואי. יאללה, סע. אבל מהר, אל תיתקע בעצים. וואו. זה רחוק. קטר גולש. מקסימום זום. נאבד באופק. הנה הוא באמצע. רחוק רחוק רחוק. קצה גבול היכולת.